ما למה? אם יש לה כלה, מומים חיצוניים שלא ידע עליהם, אפשר להפקיע את הקידושין למפרע. א', כי זה מקח טעות. כל מקח צריך גמירות דעת. אם היה יודע, הוא לא היה מסכים. אבל הוא לא נורמלי, הבן אדם הזה. מה נעשה? יש גם אנשים לא נורמליים על פני כדור הארץ. כן? אתה מומים מידותיים. מומים מידותיים זה יותר חמור. זה בוודאי דבר מוצדק. מה? כן? מומים חיצוניים זה הבל. כי, אבל יש אנשים כאלה, והתורה לא נכתבה רק בשביל אנשים נורמליים, אלא גם בשביל גנבים ורוצחים ונואפים, אז הוא לא נורמלי. אפילו בסוף גיטין, מצא יפה המנה, יכול להתגרש. איך אתה מוציא יפה המנה? אם אתה מוציא יפה המנה, אין לך מה לעשות איתה. גם היא תהיה מסכנה. כי כל הזמן הוא יגיד לה, את לא יפה, את לא יפה, למה התחתנת איתך? אוי, למה אני נשאר איתך? היא תשגע, ושגע לו את השכל, הוא יהרוג אותך. אז גם לה זה לא משתלם, במקרה כזה. אותו דבר, הוא מצא, יש לה מומים, וזה מפריע לו, הכל זה גמירות דעת. בימינו לא ממהרים לבטל קידושים. תשאלו את הרב אריה אוריאל פעם הבאה שתתן לכם שיעור. כי צריך להיות בטוח שאם הוא היה יודע וכולו. למשל, הרבה פעמים החתן מגלה דברים והוא לא רץ תוך שנייה לבית הדין. אלא מנסה, כן, לא. אז הוא התפייס. אז אי אפשר להפקיע קידושין. אבל יש מקרים שכן. ומעשה, סיפרתי על חתן וכלה נכנסו לחדר ייחוד. אמר החתן לכלה, שיהיה ברור, מעכשיו אני מחליט. ולא את. וכדי שהדבר יהיה לך ברור, נתן לה סטירה. פרצה בבכי, יצאה החוצה, אמר לאבא שלה מה קרה? היא אמרה, זה מה שקרה. הוא לקח את המיקרופון, אמר, החתונה מבוטלת. לכו הביתה. הלכו כולם הביתה. סיפרתי את זה. אחד מהמשתתפים בשיעור אומר, מה אתה מספר? אני הייתי שם בחתונה הזאת, והפקיעו את הקידושין למפרע. כי ככה לא מתחתנים. אלא אם כן, זו אישה שאוהבת לקבל מכות.
למה היא אוהבת? אני לא יודע. יש אנשים מזוכיסטים, אוהבים לסבול. והבעל הוא סדיסט, אוהב לגרום סבל. אז זה עושה זיווג סדומרך מזוכיסטית לתפארת. אבל אם זה לתפארת, והיא אוהבת את זה, היא לא סובלת, אז הוא לא מקבל את רצונו. הרי הוא סדיסט, הוא רוצה שהיא תסבול, והיא לא סובלת. איי, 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 איי. טוב, השם ירחם על כל הפסיכים האלה. מה נעשה? המצאתי סיפור על... כתבתי באמונה ואהבה סיפור ארוך. על הבחור שצריך איזה מידע. אז הוא שאל בקבוצת ה... איך קוראים לזה? קבוצה. קבוצה באינטרנט. איך קוראים לקבוצה באינטרנט? אולי מישהו יודע את זה? מישהו ענה לו, תעשה ככה, תבדה ככה, זה רוב. תודה רבה, הצלת אותי. אחרי זמן מה הייתה לו הצעיה? עוד צריך עזרה. אותו בן אדם. תמיד התמסר, הסביר לו. יום אחד הוא אמר, מישהו יכול להלוות לי 3,000 שקל לשבועיים? אותו אדם הלווה לו, מישהו מכיר אותו, יחזיר לו. אחר כך עוד פעם מידע ועוד פעם הלוואה. בסוף הוא אמר, תודה רבה לך. איך קוראים לך? זה לא לך, זה לך. אז הוא התאהב בה. אישה כל כך טובה, כל כך לב טוב, התאהב בה. יום אחד אמר, את מסכימה להתחתן איתי? כן. יש שמכירים בטלפון, יש שהכירו ככה. עכשיו אמר לה, תשלחי לי את התמונה שלך. היא אמרה, לא כדאי. הוא אמר, תשלחי, לחץ. שלחה לו את התמונה. פנים מעוותות לגמרי מתאונת דרכים. נשבר, הודיע לה שהוא לא רוצה. היא אמרה, בסדר. אבל הוא הרגיש שהוא נבלה. הרי זה אותה בחורה. מה אכפת לי איך היא נראית? זה שטויות. אבל. אחרי שערק את עצמו חצי שנה, אמר לה, אני מתחתן איתך. כשהוא הביא אותה אל ההורים, כמעט רצו להרוג אותו, אבל הוא, זה לא מזיז אותו. תחת החופה כולם הנימו, הרימו גבה, לא אכפת לו. תחת החתונה אמרה לו, יש לי מתנה בשבילך. הנה, תמונה שלי לפני התאונה. נכון, הוא נורמלי. אנשים שאלו אותי, זה משל למה? מה זה משל למה? זה על זה, לא יכלו לסבול. זה משל לתורה? זה לא משל לתורה. הוא מעשה בבחור שאמר לרב קניבסקי, כל בחורה בורחת ממני אחרי חצי דקה. יש לו צלקת באלכסון בפנים. ואמרת לבחורה למה יש לך צלקת? לא. תגיד, לא רוצה להגיד. תגיד, לא רוצה. אני מצווה לך להגיד. פגש בחורה אחרי 5 דקות, טוב, תודה רבה, שלום. רגע, אני רוצה לומר לך משהו. לא רוצה, לא רוצה. הרב קניבסקי אמר, טוב, תגיד. הצלקת הזאת, היה ערבי התנפל על בחורה לאנוס אותה. וקפצתי, הצלתי אותה, הוא חתך לי את הפנים. בנס עבר אמבולנס הציל אותי. מתחילה לבכות, למד בוכה, היא אמרה, זה אני, אבא שלי מחפש אותך כבר 10 שנים. אתה יודע מה? הפנים שלך דווקא יפות. והם התחתנו, ויש להם הרבה ילדים.
זה סיפור אמיתי שלא אני המצאתי. עכשיו הוא שואל, מידות רעות, אי אפשר להתחתן עם מישהי עם מידות רעות, כי כתוב בגמרא ברמב״ם, הלכות דעות, פרק ו', שדרכו של אדם להיות נמשך אחריה וחבריו, ועושה כמעשיהם, שנאמר הולך את חכמים יחכם ורואה כסילים ירוע, ולכן אדם צריך להתרחק מרשעים ולהידבק בצדיקים. איזה להידבק יש יותר מזה מאשר להתחתן ודבק באשתו? אז זה לא יכול להתחתן עם אישה עם מידות רעות. זה לא בא בחשבון. אלא אם כן לא אכפת לו, היא יפה, אבל אם הוא רוצה אישה מידות טובות, הוא לא יכול להתחתן איתה. ולכן, זה ודאי עילה לביטול הקידושין. אבל השאלה הכבדה היא, למה הוא לא בדק קודם? צריך לבדוק. לפני שנפגשים עם בחורה, לוקחים עליה אינפורמציה. אם יש לה מידות טובות, אין לה מידות טובות, אחר כך נפגשים איתה. מה אתה תיפגש איתה? אחר כך תגיד לא. אז למה יש לה מידות לא טובות? אז למה לא בדקת קודם? זה צריך לבדוק קודם. ואיך הוא יכול לדעת? יכול לדעת אם יש לה מידות טובות. מה, היא אומרת? לא, יש לי מידות רעות. למשל, אתן לך בוקס בפרצוף. זה לא הולך ככה. אז זה צריך לקחת אינפורמציה מרבית. אחרי האינפורמציה המרבית, הוא בודק. אם יש לה מידות טובות, הכל, יראת שמיים, קוראים לזה שדה הנבחרים. ובשדה הנבחרים הוא בוחר מי שהוא רוצה. הוא מוצא את חיים בעיניו, לא מוצא את קניה, אבל זה לא מעניין אותנו. העיקר היא בתוך שדה הנבחרים. אתה אומר שהוא לוקח אינפורמציה, אולי מעוניינים בזה. יש פסולים לעדות. אחד אמר לי, הציעו לי בחורה, כן? אבל היא כזאת וכזאת, אל תתחתן. אבל הרב שלי אמר לי כן להתחתן. אמרתי, מה הקשר שלך עם הרב שלך? הוא אומר, אני נהג שלו. אמרתי לו, שחרר. מה נעשה? הרב נוגע בדבר. לא, הבחורה, כן, הוא הנהג שלו, אז הוא עושה לו טובה. יכול להיות. השוחד יעבר עיני חכמים, מסלף דברי צדיקים. ולסיום, סיפור שאני אוהב. אתה יכול, חברי, לסדר לי שידור? לא, שני סיפורים שאני אוהב. כן, סדר לי שידור. אומר, למה אתה מביא לי בחורה כזאת? מה הבעיה? היא ג'ינג'ית. אני לא סובל ג'ינג'י. זה עושה לי סינבור. לא אמרת. מה לא אמרתי? לא אמרת, לא, אתה לא יכול להבין לבד? טוב, סליחה. בחורה שנייה, תגיד, זה בכוונה אתה עושה את זה? מה הבעיה הפעם? היא גבוהה. זה עושה לי תסביך תורן. טוב, לא אמרת לי, מה אתה לא מבין? טוב, סליחה. בחורה שלישית, החלטת להרוג אותי. למה, מה הבעיה הפעם? יש לה משקפיים. זה עושה לי תסביך קוברה. אתה יודע מה, תסתדר לבד, עזוב אותי. פוגש אותה אחרי, פוגש אותה אחרי חודשיים ברחוב עם בחורה גבוהה, ג'ינג'ית עם משקפיים, נא לקיר הרוסתי, מזל טוב, מזל טוב. אפשר לדבר איתך בצד, דקה, כן, בבקשה. אבל, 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 שטויות, אני אוהב אותה. סיפור שני, אתה יכול לסדר לי שידור? כן. אבל בחורה רעה, רעה. כן, עם מידות רעות. רעה, כן, רעה ואכזרית. תגיד, אתה פסיכי? לא, אבל כתוב שמי שיש לו אישה רעה, הוא לא הולך לגן עדן. כי יש לו גיהינום פה.
ما اخبط لي جينوم بو كعشرات سنين يا لي جن عدن انت بسيخي لا زي ما جاني רוצה טוב מסדר לו שידור אחרי חודשיים אומר לו רימית אותי אה? היא בחורה טובה כל מה שאני רוצה היא נותנת לי לא אני מבטיח לך שחיפשתי את המחשפה של הכפר אני לא מבין שאל אותה ישירות שאל אותה ישירות אמרה לו רצית בזכותי להגיע לגן עדן לא זה לא קרה טוב רגע, החתן הוא פה או הלך? מה? לא, הוא בא אתם. החתן יגיד דבר תורה. טוב, ניתן לו לשאול שאלה. האם מבקשים תמונה? צריך להגיד לבחור שזה לא ראוי לבקש תמונה? זה לא ראוי לבקש תמונה. להגיד לזה? כן. כי האוריגינל הוא יותר יפה מהתמונה. לכן לא צריך לבקש תמונה. אבל אם הוא מתעקש על זה, אז עדיף לתת תמונה ולהתחתן, מה שעולה אותו ולהתחתן. זה לא אמיתי תמונה. יש אדם, הוא נראה הרבה פעמים, פגש עם מישהי, היא לא נראית, תמשיך, תמשיך, ואחר כך הוא מתאהב בה. היא יפה, הוא צריך להתרגל. אבל כמובן, יש אנשים לא נורמליים, ויש בחורה, נו מה הבעיה? היא יפה, אבל תלוי מאיזה צד. מה פרש בזה צד? צריך, תלוי איך מסתכלים עליה. מה צריך מסתכלים עליה? יש לה נקודת חן, לא יפה, בלחי השמאלי. אז היא יפה בצד הימני, היא מכוערת בצד השמאלי. זה סיפור אמיתי. זה פסיכי אחד. טוב. טוב, עד כאן, שאלות, עכשיו החתן יגיד דברי תורה.